תמיד יש מלא סבתות וסבים, מה הנכד שלי, יש הורים גם, הנכד שלי, הבן שלי, וואלה נהיה דוס, הרס לי את החיים, אללה קרע אותי. כשהוא מגיע לעולם הבא, אומר, אללה, כפרה על הילד הזה, אללה, למה לא חרם, למה כל הילדים שלי לא כאלה. תרח! היה מוכר קרח היה, מה היה מוכר? אלילים היה מוכר. מי הכניס אותו לגן עדן אם לא אברהם אבינו הבן שלו? אותו תרח שלקח את אברהם בידיו ונתן אותו לנמרות שיזרוק אותו לכבשן האש. מה אחר כך בשמיים? ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תיקבר בשיבה טובה, אומרים חז"ל, כאן בשרו הקדוש ברוך הוא שתרח עשה תשובה. תרח עשה תשובה. אברהם אבינו! אור כשדים! יצא מכבשן האש, נלחם עם נמרוד, נלחם עם כל השקרנים שבעולם, כולם מבלבלים את השכל, כל אחד נהיה לי הוגה דעות, כל אחד נהיה לי פילוסוף, כל אחד נהיה לי, אני יודע, אסטרונאוט, כל אחד נהיה לי מדען, יראה לכולם שמקשקשים בשכל, יראה לכולם את האמת, הפכה להם בתוך הפרצוף שלהם. יודעים למה אנשים שונאים דתיים? כי הם כל הזמן מזכירים להם את האמת. לא רוצים לראות אותה, מפריע. שונאים אותה. אתה רואה דתי ברחוב, הציציות שלו עפות ברוח, הציציות עושה לך ככה. ועליק, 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 כזה, זה לא, שמע, זה לא נעי. הוא פתאום הזקן הרב שלו, הרב הזה, אח שלי הרב דניאל, אנחנו גם כן, גם אני, גם יש לנו זקן. איך הוא אמר, הוא סיפר, הלכתי ברחוב, ילדה אחת, אומרת, אמא שלי, אמא, תראי, תראי, לרב הזה יש תאים זקן. אז אתה רואה, הזקן הזה, לפעמים אתה הולך, בפחד שהייתי נוסע עם אופניים, עף זה פה, זה פה, אז הזקן הזה עושה לו, לא נעים לראות אותם, אלא זה כל הזמן מזכיר את העולם הבא. אז הוא בורח לחול, בורח אני יודע, לחולון, לא יודע איפה הוא הולך. ודווקא כשם שהוא מצליח ומנסה לברוח מהיהדות שלו, בא אל אחד ואחד אומר לו, You're Jew, no? איך הוא לא שאני יהודי? Nose, nose. לפי האף קולטים שאתה יהודי. אז שהוא מנסה לך חותמת, תתאבד, תעשה... הלאה, אני בורח בישראל, בא לי המחרבת הזה, סיני, יפני, אינדיאני, אומר לי, אתה יהודי. ברחתי מזה, לא תוכל לברוח. אם ילד אחריך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוהיך, משם יקחיך. לא יעזור לך כלום, אי אפשר לברוח מהיהדות.